מה אתיופיה הזה מבין בשיווק בכלל? מצב שככה הסתכלו עליי, שהלכתי לעונות עבודה, משרדי פרסום. בסרטון הקודם סיפרתי שסיימתי את הלימודים שלי וחיפשתי עבודה בתחום. והלכתי לעונות עבודה, משרדי פרסום, ואף אחד לא קיבל אותי. והייתי צריך לצאת דרך עצמאית, וזה מאוד הכיס אותי אז בזמנו. אבל היום, אני לא סומך שזה יצא ככה. כשהייתי עצמאי, היה לי מלא אתגרים ומלא קשיים, ויצא לי ללמוד המון על עצמי. ובכללי על השיווק ועל הפרסום, על כל העולם הזה, ובדרך הזאת, בדרך העצמאית, היו לי מלא שיעורים חשובים, שאני חושב שזה לא היה קורה אם לא הייתי יוצא לדרך עצמאית. ובמהלך השנים יצא לי לעבוד עם בעלי עסקים, עם מותגים, ואפילו עם משרדי פרסום. האלה שלא קיבלו אותי אז. ויצא לי לעבוד עם רשת גולדה, עיריית גבעתיים, חברת האשראי מקס, ועוד מלא מותגים וארגונים מטורפים שלא חשבתי שאני אעבוד איתם בכלל. בעצם משרדי פרסום עשו לי טובה ענקית שלא קיבלו אותי לעבודה. בתור עצמאי יכולתי לבחור עם מי לעבוד, ויכולתי גם להרוויח הרבה יותר. אתם בטח רוצים לדעת איך הגעתי לפוליטיקה, נכון? לפני שנגיע לזה, למי שלא מכיר, זה סרטון מספר 2 מתוך סדרה סרטונים שאני עושה, שמספרת איך מי יוצר תוכן, הפכתי להיות למשווק דיגיטלי, ליועץ של חברי כנסת ושרים בממשלת ישראל. אם זה מעניין אתכם, שימו עוקב, פרגנו בתגובה, ונתראה בסרטון הבא.